הכל, שלא יישאר לבן. עוד לצבוע. אוי. וואו, נשאר לך עוד לבן פה בצד הזה. בצד שמאל נשאר לך לבן. יופי, לצבוע שלא יישאר לבן. כל הכבוד. איזה צבע את רוצה להוסיף מעל? את רוצה להוסיף אדום? כן. כן. תמרחי את האדום עכשיו. תמרחי את האדום על הכל, על הכל. יואו! עוד, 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 עוד. עוד, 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 עוד. נפלא, איזה יופי. איזה צבע להביא לך? נכון. צהוב או כחול? טוב. צהוב. תעשי איתו שמש. תעשי עם הצהוב שמש. לא שבת. לא שבת. למה לא שמש? לא שבת. לא שבת. לא, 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 תגיעי בכיסא. מה? לא שבת. אמא לא יכולה לשבת פה. לא שבת. אוקיי. תצביעי, יש לך לבן פה? לא שבת.